בזמן הזה אנחנו נתחיל בדברים עקב הרב נחמיה ז"ל, שנהרג בימים אלו, שכמובן הם גם דברים כלליים, כי הוא היה איש כללי, ואנחנו לא לומדים עליו כדי לדעת עליו, אנחנו לומדים עליו כדי לדעת עלינו, מה אנחנו צריכים לעשות. במיוחד בעשרת ימי תשובה, שנוהגים להחמיר. אם כן, מה שאפיין אותו הוא שמה שהוא למד הוא קיים. כמובן, זה מילתא דפשיטא, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אבל לצערנו, לא כולם עושים את זה. או בגלל חולשה, או בגלל אידיאולוגיה. אידיאולוגיה שדלפה מהנוצרים. כמו שכתוב בשמונה קבצים, קובץ א', שהנוצרים אומרים שיש להאמין. זה הכל. לא חייבים לקיים, אלא להאמין. למשל, צריך להאמין שאם נותנים לך סטירה, תושיט את הלחי השנייה. אבל מי יכול לקיים את זה? לא, לא, לא צריך לקיים. רק צריך להאמין שזה טוב. אבל אנחנו אומרים שזה טוב וצריך לקיים, כמו שאומר הנביא. לחיה נתתי למורטים, גבי למכים. אם כן, התורה זה קיום. אבל זה בשביל לקיים. אבל לא רק. יש שלוש שיטות למה לומדים תורה. וכל השלושה היו אצלו. הן לא סותרות. שיטה א', של ספר ראשית חוכמה לרבי אליהו דיוידס, שלומדים חוכמה, לומדים תורה, כדי לדעת מה לקיים. לא המדרש עיקר, אלא המעשה. שיטה שנייה, של המהר"ל, בהתחלה תפארת ישראל למשל, צריך ללמוד תורה בשביל דבקות אלוקית. שיטה שלישית, צריך ללמוד תורה, הגר"א, בשביל התורה. וכן בנפש ספר נפש החיים, שער ד', וגם בהתחלת ספר אורות התורה, פרק א', ב', אולי ב'. כמובן אין סתירה. לומדים תורה כדי לקיים, בשביל דבקות אלוקית, ובשביל התורה עצמה. משל, התורה נמשלה לעץ. שורש, העץ, הפירות. הפירות זה המצוות, ראשית חוכמה. השורש זה הדבקות האלוקית, מהר"ל. ועצם העץ, התורה, הגר"א. ולכן יש אומרים שיש שלוש ברכות. יש מחלוקת בגמרא, איזו ברכה לומר? אומרת הגמרא, נמרינו לכולם, נאמר כולם. שזה דבר נדיר. יש מחלוקת איזה ברכה, נאמר כולם. אלא כל ברכה, יש לה תוכן אחר. אשר קידשן מצוותיו וציוונו. מצווה, לעסוק בדברי תורה. מצווה לקיים מצוות, זה מצווה בין המצוות. לומדים תורה בשביל מצוות. ראשית חוכמה.
וערבנה. דברי תורת רבפינו, הן ברוך אתה השם, הן למד תורה למו ישראל, בשביל התורה. ערב ללמוד תורה. מצווה, זה לא רק מצווה, ערב. שלישי, אשר בחר בנו כל הימים יותר לתורה טוב. התורה, לא בגלל שאתה לומד תורה, אתה עם ישראל. בגלל שאתה עם ישראל, אתה לומד תורה. התורה היא המהות של עם ישראל. היא מהות הדביקות האלוקית. והרב נחמיה למד גם וגם וגם. הוא למד בצורה רצינית. הוא עשה חזרות רבות. מחזרות שוכחים. כל שיעור שהוא שמע, הוא רשם. הספרים שלו בצד, הערות, בכתב יפה, ברור. כל השיעורים. רשם, חזר, צריך ללמוד בצורה רצינית. הוא היה אדם מאוד רציני. שמה תאמרו, אבל זה לא מספיק להיות רציני. צריך סבר פנים יפות. וכולו, תשובה, זה לא סותר. אפשר להיות רציני, שמח. ההפך של שמחה זה לא רצינות. ההפך של שמחה זה עצלות. מה ההפך של, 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 של רצינות? זה לא עצלות. ההפך של רצינות זה קלות ראש. אפשר להיות עם קלות ראש עצוב, ואפשר להיות רציני שמח. הוא היה רציני שמח. מה זה רציני? לא קלות ראש. ברכות פרק בהתחלה, אין מתפללים, אלא מתוך כובד ראש. הפר של קלות ראש, כובד ראש. כובד ראש, רצינות. מה זה כובד ראש? הגמרא מבררת. במקום גילה, שמחה, שם תהי רעדה, ירה. גילו, דכתי, גילו ברעדה. אהבה וירה יחד. זה לא סותר, לא רק זה לא סותר, אלא שניהם נצרכים. כמו שאדם צריך שתי רגליים, או שני כדפיים. התניה מביא, עזור, טרן גטפין, שני כנפיים, יירה ואהבה, אי אפשר לעוף רק עם כנף אחד. הוא היה רציני בכל מה שעשה. מה זה אדם רציני? מה שצריך, צריך. היה רציני בצבא, הלך לצבא, התנדב לצבא, לא רצו אותו, יחידה אחרת. לא רצו כי הוא הזדקן. רציני בתפילה, רציני בלימוד, רציני בהצלת נפשות. מצווה להציל נפשות, הציל נפשות, שילם בחייו. אדם רציני, זה אדם שיש לו יחס מוחלט אל המוחלט. יחס קדוש אל הקדוש. תגידו פשיטה. פשיטה שצריך להיות רציני. זה לא פשיטה. כמו קודם אמרנו, זה לא פשיטה שמה שלומדים צריך לקיים. זה לא פשיטה גם זה. בספר אורות, המלחמה, יוד, לקוח משלון הקבצים זין, יוד בית, תשובת ישראל ורוממות הצילות, הרוח הרציני. ביטוי מעניין, הרוח הרציני. תשובה ורוממות הצילות, הרוח הרציני. הסברנו מה זה רצינות, יחס למוחלט, יחס מוחלט למוחלט,
יחס עליון לעליון, יחס אציל לאציל, וכו'. הביטוי, הרוח הרציני, ביטוי נדיר. לא ראיתי את זה אף פעם כתוב באף ספר. אולי. זה נמצא אצל הפילוסוף סארטר. לא יודע מה הרב קוק קרא את סארטר, לא קרא. כנראה שלא, נולד אחר כך. כיוון למושג הזה. סארטר שולל את הרוח הרצינית. באנגלית, serious spirit, או serious mind. בצרפתית, l'esprit du sérieux. מה זה אצלו הרוח הרצינית? זה שיש ערכים מוסריים שקודמים לאדם. ואדם, הוא חושב, זה לא נכון. אין ערכים מוסריים שקודמים לאדם. האדם קובע את הערכים המוסריים. מילים אחרות. אין טוב ורע מוחלט. האדם קובע. הוא החיי, הוא בן חורין לקבוע. נוסח אחר. יש מהות לאדם, או יש קיום לאדם. מהותנות, קיומיות. נוסח אחר. מה קודם? המוסריות, הטוב, או החירות? הפילוסוף קאנט, המוסריות, מעל החירות. הפילוסוף אפלטון, אצל קאנט זה נקרא הצו המוחלט, האימפרטיב הקטגורי. אצל אפלטון זה נקרא האידאות, עולם האידאות, כמו מהלך האידאות. אצל סארטר, לא. אין לאדם מהות. ומה התורה אומרת? החירות קובעת את המוסר, או המוסר קובע את החירות. שבת פיחד בערך, קפה עליהם הר כגיגית. אם אתם לא מקבלים, קבורתכם. החוק, המוסר, החובה, קודמת לחירות. אתם לא מקבלים, אתם נעלמים. אתה צריך לסדר את החירות שלך על פי החובה. אבל אז זה לא חירות. חירות על הלוחות. אל תקח חירות אלא חירות. איך זה חירות על הלוחות? כי התורה היא המהות הפנימית שלנו. היא לא דבר... כבוד הרב. כן? חירות זה מלשון חרת, חף, רש, כף. נכון, נכון. אל תקרא. חירות, חרטו את זה על הלוחות הברית. כן, אף על פי שזה משחק מילים, כי זה חרות בתת, חרות בתו. יכול להיות שבעברית זה יכול להשתנות, תגיד לי? כן, לא משנה. אבל אתה צודק. מה פירוש? למה כתוב חרות על הלוחות? לא כתוב כתוב על הלוחות. כשאני כותב, אני שם משהו חיצוני. חורת זה המהות. התורה היא לא כתובה עלינו, היא חרות בנו. ולכן התורה היא לא רק חובה, אשר קיצון מצוותה בציוונו, היא גם מהות, שמחה וערבנה, והיא גם דבקות.
עד כאן דברים על הרב נחמיה, שכל מה שאמרנו פה תואם לו. ועכשיו, מעניין לעניין באותו עניין, הרוח, אז הוא שולל, שחרתי, סרטר, את הרוח הרציני. הוא אומר, זה לא רציני. תודה רבה, תודה רבה. הרצינות בא לידי ביטוי בוידוי. אחד מהמצוות הגדולות של יום הכיפורים, זה הוידוי. והרמב"ם אומר, כשיעשה תשובה, יתוודה. יקשו קושות, בפירוש, כשמצווה שכשיעשה תשובה יתוודה, נכתוב, מצווה לעשות תשובה. כמה תירוצים? תירוץ הרב קוק, אין מצווה לעשות תשובה. יש, זו עצה של חיבה לעשות תשובה. כדאי לך לעשות תשובה. מאוד מאוד מאוד. אתה נקרא לעשות תשובה. ואם אתה רוצה לתשובה, אין תשובה בלי וידוי. וידוי בפה. לא במחשבה, במחשבה, אבל זה רץ בכל הכיוונים. דמיונות. רמב"ם מורה נבוכים, הכוח הדמיונית, הכוח המחשבית וזה, אלא בפה. האדם הוא האדם המדבר, צריך לעשות תשובה בפה. וידוי בפה. יש אומרים אפשר בכתב, גם בכתב. אפשר. זה כמו בפה. ומה זה? הוא היסוד? אורת התשובה, תזיין א' אחד, שהזכרנו בצום גדליה, לקיחת אחריות, אשמתי בגעתי. לא מאשים אחרים, אנשים מתחמקים מהחיות. אני לא יכול, ככה נולדתי, אפשר, זה אחרים, זה מכירים. שערי התירוצים לא ננעלו. לא, רציני, לקחת אחריות. אני לוקח אחריות, זה שובר אותי. להפך, אם אתה לא לוקח אחריות, זאת אומרת, אתה לא אשם, אז זה עבוד. הרי אני לא אשם. אני לוקח אחריות, זה בא בגללי. אז אני יכול לתקן. אם אתה מאמין שאפשר לקלקל שיר כזה, רבי נחמן, תאמין שאפשר לתקן. לכן, צריך וידויים. וידויים? חשבון נפש. אפשר לקרוא לזה חשבון נפש. סבא מסיעת ישרים, חשבון נפש. הרב קוק, חשבון נפש. אמנם בספר חשבון הנפש, של רבי מנחם מנדל לפין ניסטנוב, רבי מנחם מנדל ניסטנו. מנדל. כתוב פה, ספר נפלא זה נתפס בפעם הראשונה בשנת תפרש ה. תפרש. תפשין. תפשין פי א'. תפשין פי א'. תפשין פי ב'. תפרש ה. בערך 180 שנה. על פי עצת הגאון החסיד ודורו, רב ישראל סלנטר. רב ישראל סלנטר. מאוד העריך את הספר הזה. סוגריים. הספר הזה הוא עברית ישנה של אשכנזים. לא תמיד מבינים את הכל. לכן אני ממליץ לקנות את ההוצאה הזאת מתורגמת.
לאנגלית. מה שאני לא מבין בעברית, מסתכל באנגלית. לא מה שאני לא מבין באנגלית, מסתכל בעברית. לומד בעברית, משהו לא ברור, מסתכל באנגלית. Yes. ספר חשבון הנפש. הוא מסביר בפנים שלגבי חשבון נפש, היו שלוש תקופות בהיסטוריה של עם ישראל. התנ"ך. אנשי התנ"ך היו גיבורים. שמעו דבר פעם אחת, קימו. או לא קימו. אבל מספיק לומר פעם אחת. לא צריך לזכות. צריך להיות רציני. תקופת המשנה, גלות, חולשה, צריך לחזור על כל דבר, 100 פעמים. אינו דומה לומד פרקו 100 פעמים, 101 פעמים, לומד 100 פעמים. התנאים, פרקי אבות, הוא היה אומר. חבי עובדיה ברטונורה, כל הזמן חזר על זה. כי בפעם אחת, זה אף. הרבה פעמים, אבנים שחקו מים, זה נכנס. דורות שלנו, אפשר לומר, 100 פעמים, עובר על יד האוזן. לכן אומר, אין ברירה, חשבון נפש. הרבה חשבון נפש. גם בדורות הקדמונים, גם בתורה, אבל עכשיו הרבה חשבון נפש. אפשר חשבון נפש בעל פה, אפשר בכתב, בפנקס. ברוסיה היהודים, תמיד חכמים, היו עושים חשבון נפש בפנקס, וקראו לפנקס הזה דרכון, כי זה דרכון לעולם הבא. יום אחד, ועכשיו ברוסיה היו הרבה באזורים, פלחים, כדי לעבור מאחד לשני, היה צריך דרכון. פעם תמיד חכם, עשר אותו שוטר, איפה הדרכון שלך? נתן את הפנקס הזה. נפטף, מה זה? זה דרכון לעולם הבא. טוב. עבור. אפשר בעל פה, אפשר בכתב. אפשר. אבל רציני. הרוח הרצינית. למשל, בספר הזה, יש לו טבלה. לתקן 13 דברים. כל חודש דבר אחד. רואים טבלה. דבר אחד, 13 דברים. 13 שבועות, גמר. 4 פעמים, 52 שבועות. מנוחה, סבלנות, סדר, חריצות, נקיות, ענווה, צדק, קימוץ, זריזות, שתיקה, ניחותא, אמת, פרישות. כשהוא גמר, מידה אחת הוא תיקן, מכניס אחרת. או, מידה שקשה לו לתקן, שני סיבובים. יום א' ב' ג' ד' ז', הוא מסמן. האם הוא עמד בזה, כן או לא. קוראים לזה תוכנית התנהגותית. גם רב ישראל סלנטר, יש לו רשימה כזאת. לפעמים זה מודפס. שתיקה זה כמעט אותה רשימה. שתיקה, סדר, חריצות, קימוץ, זריזות. קימוץ הכוונה, הסתפקות במועט. חריצות הכוונה, רצינות. זריזות, אמת, צדק, סבלנות. נקיות, מנוחה, ענווה, נחת, נחותה. רק בדבר אחד. רבי מנדל. פרישות, צניעות, רבי ישראל סלנטר, כבוד. הרשימה של רבי מנדל, הוא לקח מבנג'מין פרנקלין. רק הוא שינה כמה דברים. הוא לא למד ממנו לעשות חשבון נפש, הוא למד ממנו את השיטה הזאת, 13 וזה וזה, באנגלית. Temperance, זה הוא דילג. Temperance, הכוונה, ביחסים עם אשתו, אינטימיים, לא יותר מדי, זה לא צנוע. שתיקה, silence, סדר, order,
חריצות, resolution, קימוץ, frugality, זריזות, industry, אמת, sincerity, צדק, justice, סבלנות, moderation, נקיות, cleanliness, מנוחה, tranquility, פרישות, chastity. וזה לשונו של בנג'מין פרנקלין. הנה, יש לי פה י' ג' מידת לפי בנג'מין פרנקלין. טמפרנס זה גם לא לשתות יותר מדי, לא לאכול יותר מדי. טוב. I made a little book in which I allotted הקדשתי, a page for each of the virtues. I ruled each page with red ink so as to have 7 columns, one for each day of the week, marking each column with a letter for the day. I crossed these columns with certain red lines marking them. כל זה הדבקתי בסוף הספר שלי, לקוח מספרים אחרים. אמר רבי יחיאל מפריש, פריז זה פריז, מחסידי את החב"ד הראשונים, הוא נגד השיטה הזאת, זה יותר מדי צבאי, משמעתי, 1, 2, 3, 13 וזה וזה. תן לכל אחד לעשות איך שהוא רוצה. נכון. כל אחד יעשה איך שהוא רוצה. בכתב, בעל פה, עם חבר, יש ספר בני מחשב הטובה של האדמו"ר מפיאצצנה. חשבון נפש, חברים יחד, קבוצה יחד. זה לא נעים לחשף, אבל לפעמים זה עוזר. טוב, זה נאמר, חברים מאוד מאוד טובים, שלא מתביישים אחד מהשני. טוב, העיקר חשבון נפש. אורות הקודש, ג' יש חשבון נפש בבוקר, מה שנקרא לקח, תדריך לפני הקרב, המשימות שיש לי היום, הקשיים, היצרים, איך אני אתגבר. יורים מימין, יורים משמאל, ובערב, לקח אחר הקרב. עשיתי טוב, עשיתי לא טוב, עשיתי טוב, יש לך כוח, עשיתי לא טוב, מחר יהיה טוב. אורות הקודש ג' שין ב' הרישה שבעולם מוצאת באדם את מכונה. מה שאדם הוא רשע זה ספיגת הרישה הגנוזה בעולמים, התומה שבעולמים. אז מה הוא השם? הוא השם אם להתגבר לו. והיא הולכת ומתגלמת בקרבו. חודר, חודר, רשע יותר. איך? עוד עבירה, עוד עבירה, עוד עבירה. מדי יום ביומו מוסיפה היא אומץ. בגמרא, יצרו של אדם מתגבר בכל יום. יצרו של אדם מתחדש בכל יום. מכשלת היא את כוחו לתרומם ולהתעלות לטוב. הנה כתוב. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. אז מה נעשה? כל יום אני עושה עבירות. אין אדם צדיק בר שיעשה טוב לחטא. עבירות חופצות על האישיות, מקלקלות, אז הוא עושה עוד יותר עבירות, וזה מעגל קסמים. פתרון, אי אפשר לאדם בלא תפילות תדיריות. זה ממקרה למדנו את זה הבוקר. בעולת ראייה, עמוד הראשון של ההקדמה, עמוד י' א', פסקה ג'. תפילות תדיריות שאחד מפרקיהן הם הווידויים. האדם מוכרח להתוודות על אבונותיו, על חטאיו שבגלוי ושבסתר. גלוי, כולם ראו. סתר, רק הוא יודע. שבסתרי סתרים, בתת המודע. על נטיותיו לרעה, ההולכות ומלפות אותו. כשהטהרה של התפילה והבידוי באה מדי יום ביומו, כשחשבון הנפש אינו נשכח מאדם, מהאדם, אז הוא מנער הרישה ממנו. כמעה, כמעה.
כל יום מנער את הרישה היומית. כל יום כאילו מתרחץ במקלחת הנשמתית. טרם שהספיקה הרישה להעשות עליו ערימה גדולה כזאת שלא יכולה לברוש. לא, ניקינו את הדבר הזה שאני עכשיו אפשר לנקות. כל כך זה מלוכלך. צריך לנקות יום יום. גם ניקו יומי יום יום. לעולם יהיו בגדיך לבנים. ושמן ראשך יחסר. ומרד חושבנה. ספר הזוהר. מרד חושבנה בעלי חשבון הנפש. מה זה מרד? כל הזמן עושה חשבון נפש. רבי נחמן בן יהודה הסביר מה זה בעל תשובה. זה כמו בעל לשון הרע. בעל לשון הרע זה לא, אומר הרמב״ם, בעל לשון הרע זה נורא. זה לא אדם שמדבר מדי פעם לשון הרע, שזה גם נורא. אלא הוא קבוע בלשון הרע. כל יום הוא יושב עם חברים, מקשיב רדיו, לשון הרע, עיתון, לשון הרע, אינטרנט, לשון הרע. הוא מדבר לשון הרע. אותו דבר, בעל תשובה, עושה תשובה, עושה תשובה, כל הזמן עושה תשובה. הוא מרד חושבנה, כל הזמן, כל הזמן חשבון נפש. בכל יום מסלקים את הרישה היומית. רישה יומית. עשית את הרישה היומית, כן, כן, לצערנו כולם זה רישה יומית. מתוודים הם לפני שנתם הקבועה. זה הזמן הכי טוב. כי אז הוא מתנקה מן הרישה היומית, ובלילה הוא נקי. וחולם חלומות נפלאים. הרי כשאדם ישן, השכל לא ישן, המוח לא ישן, הנשמה לא ישנה. הוכחה, חלומות. יש פעילות אדירה. הפעילות הזאת היא נובעת ממה שהיה ביום. לא ירר אדם ביום, וירא תומה בלילה. אבל כשהוא ישן, הוא לא אשם. הוא לא אשם. אבל הוא אשם שביום הוא ירר. כמובן, כל היום צריך לעשות תשובה, אבל מיוחד לפני שהולכים לישון. סוגריים, אני לא יכול לעשות תשובה לפני שאני הולך לישון, כי לפני שאני הולך לישון, אני ישן, כי אני עייף. לפעמים גם אמצע היום, אני נרדם אפילו בצע שיעור. לכן, צריך לעשות תשובה, חשבון נפש, לפני דלפני, לעשות. מחברים את יניקתם מבאר הטוב, ידחף כדרוכי. בעת השינה, כוח החיים הרוחניים שואב ממקורו. מטהר הוא ממעיין החיים העליונים, אם ניתר הרצון. כלומר, אם אתה טהור, כשאתה הולך לישון, חשבון נפש, ירושלים, צדק ילין בה, ישעיהו, פרק א', וביום, ביום גונבים רמרמים, הולכים לישון, צדק ילין בה, גם האדם. אומנם, אכן, אכן, יש מידה שהשינה יפה לצדיקים. התשובה, לפני השינה, מביאה ברכה כמוסה לעולם. למה כמוסה? אני לא יודע מה קורה בשינה. אני עושה תשובה בשינה. כמו אדם שעושה תוכנית במחשב, ולפני שהולך לישון, וכל הלילה זה. הוא מברך את אדם נשמה משפע מקורה. חשבון הנפש. לפני שהולכים לישון. בפה. לא כשאנשים שומעים. כל הזה, על הגג של הישיבה. על הביער. ביער שמותר לקורונה. אם אפשר בדיבור. אז אמרנו, נכתוב. אפשר גם לדבר בלחש. דיבור ולחש, זה גם דיבור. אני מצטער שאני לא רציני. אגב, רציני,
זה גם בן אדם לחברו. הרב נחמיה מאוד רציני. מה זה רציני? צריך לבקש סליחה. אנשים אומרים, אפשר לבקש סליחה ב-SMS, או בטלפון. תלוי מה? דבר קטן, SMS. דבר יותר קשה, טלפון. דבר חמור, צריך לבוא, צריך לדבר פנים בפנים. פעם אחת, 10 פעמים, חברים, תלוי בחומרה. זה לא הולך, איך היה אומר רבינו הרב צודה, אנשים היו באים אליו ואומרים לו, הרב סליחה. הוא אומר, מה סליחה? כן, הרב, אני מבקש סליחה. הנוסח, כאילו זה אמירה באלמה. אמר, אם לא עשית לי כלום, לא צריך לבקש סליחה. ואם עשית לי, צריך לשבת ולדבר. הייתי ילד קטן, היה ילד הציק לי עד מוות. טוב, נסעתי באוטובוס, או הוא נסע באוטובוס, ראה אותי למטה, צועק, סליחה! זה סליחה. טוב, הוא ילד. ילד אחר, הציק לי הרבה, אמרתי, סלח לי, אמרתי, אני לא סולח. הקים לי את היד, טוב, אז אני סולח, מה אני יכול לעשות? ככה לא, רק שים סליחה. סליחה זה לפייס את השני. הרוח הרצינית. שהרב קוק מדבר עליה, סרטר נגד, שניים נגד אחד, הרב קוק והרב נחמיה, נגד גוי אחד. הרוח רצינית, גם בין הזמנים, הרוח רצינית, ולעשות תשובה וכל וכל. אנא מהרב רפאל פלאוט, אדם רציני, לשלוח לי את השיעור הזה במייל. תודה רבה. שלום, בין הזמנים, קדוש ושמח.